אני אלברט קוטר. החברים שלי כינו אותי טיבי, אבל אויביי קראו לי אלברט היום. שדה הקרב שבו היו אוסטרליה ובריטניה יריבות קשות, היה מגרש הקריקט. האנגלים ידעו שכשאני מניף את מחבט הקריקט, אין להם שום סיכוי. הכדור יתעופף הרחק מחוץ לאצטדיון. קריירה של 15 שנים של אחד משחקני הקריקט הגדולים של אוסטרליה נגמרה ברגע אחד בגלל מרד שיזמתי נגד התאחדות הקריקט הארצית. הושעתי לצמיתות. לא הייתה לי ברירה אלא לחזור לעיר הולדתי גליב, שם עבדתי כמוכר במפעל הבשר של המשפחה. המלחמה שפרצה ב-1914 הייתה הזדמנות לשינוי. ההתנדבות המתוקשרת שלי העלתה את ההתנדבות בכלל, אבל מעמד העבר שלי תרם לא רק למאמץ הלאומי, אלא גם לי אישית. הצלחתי להתברג בגדודי הפרשים, אף שלא היה לי שום ניסיון ברכיבה על סוסים, וגם בדיקת הראייה שלי עברה שיפוץ כליל. בשדה הקרב האמיתי היינו בעלי הברית של הבריטים, אבל בשעות הפנאי הפכנו, הבריטים ואנחנו, שוב מידידים לאויבים, ולא נדרש להם הרבה זמן לקלוט שמשחק מולם אלברט היום. הטורקים התבצרו מולנו בתעלות. באחד הימים התקבל דיווח מודיעיני על דילול כוחותיהם, והוחלט על מתקפה עם שחר. המפקד שלי חשש שמדובר במלכודת, ושלח אותי לרוץ אל המפקדה ולבקש דחייה. רצתי בכל כוחי. הגעתי אל המפקדה וקיבלתי את האישור המיוחל. המתקפה תידחה. אלא שבדרך חזרה, השמש כבר החלה לעלות, ובעוד אני רץ, שמעתי מרחוק את קריאות ההסתערות. ניסיתי לצרוח להם שיעצרו, אבל קולי נבלע ברעש הירי וצעקות הקרב. נכנסתי באמוק לשדה הקרב כדי לפנות עוד ועוד פצועים. הם המשיכו ליפול זה אחר זה. 2,200 חיילים שלנו נהרגו או נפצעו בקרב הזה. מחצית מאלה שלחמו בו. אילו רק רצתי מהר יותר. בימים הבאים ניסיתי להשכיח מעט ממראות הקרב הקשים בעזרת בקבוק רום, אבל בחזית חייל לא יכול ללכת מטושטש ובזגזגים. וזה עלה לי ב5 ימי מעצר. ההפסדים הרבים והלחץ הציבורי בעורף שלנו הביאו לפינוי של הכוחות מגליפולי מוקדם מהרצוי. את הגדודים שלנו החזירו למצרים, ושם חיכתה לי הפתעה. אחי, ג'ון, גם הגדוד שלו הגיע לכאן כדי לשמור על גבול סיני, ובתקופה הקרובה בילינו בכל הזדמנות יחד. היינו יוצאים לקהיר בשעות התש וגם מעבר להן. חולקים בקבוק יין, או 2, או 3, ומדי פעם גם מסיימים את הערב בקרבות אגרופים ידידותיים יותר או פחות. בוא נאמר שפה ושם עלו הבילויים המשותפים שלנו גם בעבירות משמעת, אבל זה היה שווה הכל. דברים עמדו שוב להשתנות. אחי נשלח עם הגדוד שלו ללחימה באירופה, ואצלנו, במזרח התיכון, הוחלט שעוברים ממדיניות של הגנה על הגבול למדיניות של מתקפה פנימה אל תוך שטחי האימפריה העות'מאנית. התחלנו לעלות צפונה, כובשים יעדים בזה אחר זה. ואז הגיעה עזה, שער הכניסה הדרומי אל ארץ ישראל. אבל 2 קרבות עליה הסתיימו במפלה. התקבלה ההחלטה לפרוץ את החזית הטורקית דרך באר שבע, עיירה קטנה כ-40 קילומטר משם. התוכנית הייתה להטעות את האויב ולגרום לו לחשוב שעומדת לצאת מתקפה נוספת, שלישית על עזה. ב-31 באוקטובר 1917, רכובים על סוסים וחמושים בחניתות וברובים, הגחנו ממזרח ופרסנו את קווי ההגנה העות'מאניים. עד לכניעתם הסופית. באר שבע הייתה בידינו. אבל בטסט מאץ' הזה, אני הפסדתי.